היי חברים, לסרטון הראשון של בעמוד. ועכשיו אני אעשה לכם את הוולוג הראשון על מר. אז אני ובני ילדים שלי ואחותי שמים אצל סבא וסבתא שלי, ובואו איתי ליום הזה. אז אני אעשה לכם מול מה הבאתי. טוב, אז אני אראה לכם את הפיג'מה. זה מכנס חלק וחולצה כזאת עם סים שלי. אז היא נדרה ברמות, היא מדלתא, ואפשר להשיג את זה בחנויות ובאתר. אפשר למצוא את הפיג'מה, אבל רק מאתר אפשר את השם. ועכשיו אני אחליף אליה. טוב, אז רגע, אני אחליף אליה פיג'מה. אז תקשיבו, פיג'מה נדירה, ממליצה ברמות. אם הגעתם לחלק הזה, אז תכתבו לי בתגובות פרפר ואני אגיב לכם לב. אז עכשיו אני אראה לכם מה הבאתי ונפסיק עם כל החפירות. טוב, אז נתחיל מהשיער. הבאתי את הסרקל, ספרי סחובר לכל מטולטלת. הבאתי את הקרם של נטורל על פורמולה של לחוץ עם סמן קוקוס. הבאתי מסרק סביל ומצמיד למקרה שאני אעשה קוקו. כמובן גם גומיה. ספריצר לשיער עם מים. נעבור לדבר הבא. אוקיי. נעבור עכשיו לכל שאר הדברים. טוב, אז הבאתי את הכסת הזאת לסקינקר שלי של הבוקר. הבאתי מתן, זה חשוב מאוד. עכשיו נעבור לתיק. טוב, אז הבאתי מברשת במשחק עיניים. והנה כל הדברים, אז אני אראה לכם מה הבאתי. אז משהו אחד שהוא לא עושה לי, הוא שקסות. אז יש לי רטיות לעיניים מביוטיקר זהב. יש לי דורדורנט מסופר פאם, נדיר. יש לי גלגלת לבנה מביוטיקר. יש לי מבשם גוף מדיוטי פרי. יש לי קרם ידיים מסבתא שלי מיום הולדת. יש לי מסכת פנים מספורה. אני נורא מתרגשת. יש לי קרם פנים. יש לי מיני בושם כזה, שמים אותו ככה כזה. מספורה שקיבלתי מתנה. גם זה עם ספורה, אם שכחתי לומר. יש לי מברשת מביוטיקר. בושם מספורה, זה עוד שנייה נגמר. נדיר, אני מתה. יש לי את השם שפתיים של ספורה. ויש לי את הסרטון קוקוס של ספורה. ושכחתי להראות עתיק מרובי כמו שאפשר לראות. וסידרתי אז עכשיו בואי. טוב, אז אם שכחתי לומר, אני אצל סבתא שלי במשפחה ואני אסנה אצלה. אז עכשיו אני אתחיל להראות לכם את החדרים. זה החדר של האחות האמצעית. זה נראה את הכל, אבל נראה קצת. זה החדר של הבת האמצעית, אבל עכשיו יש בו בגדים ויש כאן את הדברים שלנו. טוב, אז אני לא יכולה להראות את הכל כי המשפחה לא רוצה שאני אראה את אותם, כי הם בבית מסתובבים. אז אני אראה לכם איפה אני ישנה. זה החדר של האחות הקטנה, כמוני, ויש לה גם ילד קטן, אז זה החדר. אז אנחנו נסדר כאן את כל הציוד, בואו נראה אם המילוד. אוקיי, כאן לא, כאן כן. לא, יאללה. טוב, אנחנו לא נצטרך את המגירות, אנחנו נסדר כאן למעלה. נתחיל מהציוד. מה שלך גיא? אז יבואו איתי. אז אני אציא דבר ראשון. טוב, אז חסכתי לכם בזמן ופשוט הוצאתי את כל הדברים. אז נשים כאן בינתיים. בואו נתחיל מהשיער, אז את הסרקל. נשים פה. טוב, אז עכשיו את הנטורל אני שמה פה לידו. ואת הספרייסט צריך למלות, אז בואו איתי למלות. אני אמלא את הספרייסט. לא, כאילו,
אני לא ממלאה את הכל אחד. אני רק צריכה לכוון את זה, שיהיה לי נוח, מחר להסתמס. זה לא כזה וזה כזה. הנה ככה. אז בואו נלך לשים אותו. טוב, אז אנחנו נשים אותו כאן. כאן בדיוק ליד הסרקל, ואת המסרק הכחול אני שם פה ככה. ואת שתי אלה אני אשים לידו. נפל לי הבושם. המיני. ונמשיך עכשיו. אז את הקרם הזה אני אשים פה ואת הכסת לידו. ככה. כאילו הסדר הזה לא יצא בדיוק כמו בבית. אבל כאילו אין כאן הרבה מקום, זה בכל זאת. באתי לכאן ליום טיסון. אז את הספטולה אני אשים כאן, את זה כאן. את זה אני אשים כאן, סיום. את הקרם של אוקיי. צריך קוראים לזה משברשת. ואת המסכה גלגלת. המסכה דורדורנט אני אשים פה. את הרגיעות אנחנו נשים פה ככה, אולי לא ככה. את הבושם זה נשים ככה, את הבושם כאן. טוב, אז תראו את זה אני שמה כאן ככה, ואת המבוסת אני שים ככה. אז ככה זה הצעה. עכשיו את המטלינה. כמובן אני אשים את המסיקה פה בספילת. אני עומדת לחזור אליכם שכל המשפחה תלך ונעשה מסיבת פיג'מה. טוב, אז שכל המשפחה תלך, אנחנו נעשה מסיבת פיג'מה. בשבילכם, בשבילי זה עוד חצי שעה, בשבילכם זה עכשיו. אז זהו, ביי, ואני מקווה שתעלו עוקבים, תצלצלו בפעמון, וזהו, ביי, אני מתרגשת מאוד ותודה רבה. אז אני רציתי לעצור משהו קצר ולהגיד כמה דברים. דבר ראשון, להגיד תודות לכל מי שעזר לי. לצלמת הנדירה שלי, אם תרצו אני אתייג אותה פה למטה, ואני רוצה גם להודות למי שעזר לנו עם הכל. אם תרצו אני גם אתייג אותו למטה. והודעה ראשונה, שנייה, אני רוצה, סליחה, בקצר, הסתבסתי מכל הסרטונים אני בלחץ. אני אנסה כל יומי שישי שבת לנסות להעלות את זה באותו שעה, ב2 או קצת יותר מאוחר, תלוי, כי אני צריכה את הצלמת לראות מתי היא יכולה ומי שעורך את הסרטונים. אני מקווה שאהבתם את הכל. מה להגיד? את הפרק השני של מסיבת פיג'מות אני אעלה לכם בשבוע הבא. תעקבו לסרטון הבא של גלי קריספין.